ברוב שמחה, על שעדיין יש בידו לדבר עם ב' ולהסביר מהכל, רץ א' במעלה המדרגות, אך הגיע למעלה, מיד הוא מועד ונופל. אתה אשם, את אשמה, הכל בגללך. למרות התנהגות לא מובנת זו של א', ב' נשאר בו בכל זאת. יופי! יופי שאת מעסיקה את עצמך ככה. יופי. אילו רק נפגשנו והצטלמנו. דיינו. אילו רק נפגשנו, הצטלמנו ואלינו. דיינו. על אחת כמה וכמה. כמה הצגות את לא תעשי. תואר ראשון, תואר שני. את לא נותנת מספיק קבלות. את לא מקבלת מספיק תמיכות. אני חופרת וחופרת בסיפור הזה, כי אני רוצה לדעת מי זה א' הזה, ומי זה הב' הזה, ומה זה הה' הזה. פעם אחרונה שאני מקשיב לה. אמרתי לה שאני לא סובל הצגות איכות.